פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת דברים. פרשת דברים היא תמיד מקדימה את תשעה באב. כך כותב הטור בסימנים שלו לגבי קביעת המועדים, הוא כותב: מנו ויצרו, צומו וצלו. אז יוצא שאם פרשת ואתחנן באה לאחר תשעה באב, אז הפרשה המקדימה היא פרשת דברים. השבת גם נקראת שבת חזון, על שם ההפטרה של חזון ישעיהו בן אמוץ, ואנחנו גם בעזרת השם נכנסים בשבוע הבא, אם חס וחלילה לא יבוא משיח, אנחנו נכנסים לשבוע שחל בו, שבוע שחל בו תשעה באב. אנחנו נדבר היום בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, נדבר על תשעה באב, היות ואם לא יבוא משיח צדקנו, אז ביום רביעי בלילה נתחיל להתאבל על חורבן הבית, והשיעור הזה הוא השיעור האחרון לפני תשעה באב. אז לכן נדבר היום בעזרת השם על תשעה באב, לא על פרשת השבוע. ובשבוע הבא בסייעתא דשמיא, אם תרצו ויש שיעור, אז נדבר על עניין הנחמה שלאחר תשעה באב. אבל זה עוד נראה אחרי השיעור, לסכם אם יש שיעור או אין שיעור, זה נראה בסייעתא דשמיא. בספר קהלת, בפרק ג', אומר שלמה המלך: לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. ושלמה המלך מונה שם עתים וזמנים. בעתים והזמנים שהוא מונה שם, עת ללדת ועת למות, עת לטעת ועת לעקור נטוע. ובהמשך הוא כותב: עת לבכות ועת לשחוק, עת ספוד ועת רקוד. אם אתה שומע את המילה עת לבכות ועת לשחוק, אז מה זה הזמן של בכייה? על מה בוכים ועל מה צוחקים? אז תמיד ההבנה שלי הייתה שעת לבכות הכוונה היא באבל, ועת לרצחוק הכוונה היא בשמחה, שמחה שמשמחים חתן וכלה. עת ספוד ועת רקוד, אותו דבר. עת ספוד זה באבל, ועת רקוד זה בשמחת חתן וכלה. אומר רש"י: עת לבכות תשעה באב, עת לשחוק שמחת חתן וכלה. כך אומר רש"י. על פי דברי רש"י, עת לבכות תשעה באב אמר שלמה המלך כשבית המקדש בבניינו. זה ספר שכתב אותו שלמה המלך. אומר שלמה המלך עת לבכות, אומר רש"י, שלמה המלך התכוון על תשבו. איזה תשבו? בית המקדש בבניינו בתפארתו, הבית שבנה שלמה המלך, ועת לבכות זה תשעה באב. אבל זה מה שכתוב ברש"י. התרגום במקום אומר: עת לבכות עידן למבכי על שכיבה. עת לבכות, יש זמן שבוכים על אבלות, בוכים על אנשים שנפטרים, זה מובן. אבל רש"י אומר עת לבכות תשעה באב. ואנחנו רוצים להבין מה הקשר שיש בין בכי לתשעה באב. השל"א הקדוש מביא שכל אירוע שחל במהלך השבוע יש לו קשר לפרשה שלפניו, ואם במהלך השבוע הקרוב יחול תשעה באב, אז מילא הקשר מתקשר לשבת שלפני זה, שבת פרשת דברים, וכולם מחפשים את הקשר. הקשר ברור מאוד, ידוע מאוד, ודיברנו עליו כבר בעבר, כי הפרשה בפרק א', פסוק כ"ב: ותקרבון אלי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר, את הדרך נעלה בה, ואת הערים אשר נבוא עליהם, ויתה בעיני הדבר, ויקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבת, ויפנו ויעלו ההרה, ויבואו עד נחל אשכול, וירגלו אותה, ויקחו בידם מפרי הארץ, ויורידו אלינו, וישיבו אותנו דבר, ויאמרו טובה הארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו, ולא אביתם לעלות, ותאמרו את פי השם אלוקיכם, ותרגנו באוהליכם, ותאמרו בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. זה היה המרגלים. ודוד המלך אומר בתהילים ק"ו: וימאסו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו, וירגנו באוהליהם, לא שמעו בקול השם.
בהמשך אומר דוד המלך, וישא ידו להפיל אותם במדבר, ולהפיל זרם בגויים ולזרותם בארצות. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף קד, בכה תבכה בלילה ודמעתה על לחייה. שואלת הגמרא, שני בכיות האלה למה? אמרה ואמר רבי יוחנן, אחד על מקדש ראשון ואחד על מקדש שני. ולמה הבכייה היא בלילה? על עסקי לילה. מה זה עסקי לילה? שנאמר, ותישא כל העדה את קולה, ויבכו העם בלילה ההוא. אמרה ואמר רבי יוחנן, אותו הלילה ליל תשעה בהוויה, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה של דורות. יוצא שלא בגלל חטא המרגלים חרב בית המקדש בתשעה באב. בית המקדש חרב, בית המקדש הראשון בגלל ג' עבירות חמורות. בית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם. אבל היות ועם ישראל בכה בגלל חטא המרגלים, והוא בכה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אנתב את חורבן הבית לתאריך של תשעה באב. אז על מה נחרב הבית? זה לא בגלל חטא המרגלים. מכאן משמע מדברי הגמרא שהקדוש ברוך הוא כיוון שחורבן הבית יהיה בתשעה באב, וצריך לחלק את שני הדברים כאמור. בתשעה באב בכו על חטא המרגלים, והקדוש ברוך הוא בגלל הבכי הזה ניתב את זה לבכי על חורבן הבית. במדרש תנחומא פרשת ויגש ועוד ד', יש למדרש שני עמודים של הגבלה בין יוסף לבין ציון. יש חוץ מזה שהמספר בין יוסף לציון הוא שווה, שניהם במספר 156, עושה המדרש הגבלה בין יוסף לבין ציון. אומר המדרש, כל מה שאירע ליוסף אירע לציון. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, והקדוש ברוך הוא אוהב את שערי ציון. ביוסף נאמר, והנה אנחנו מעלמים עלומים, ובציון נאמר, בו יבוא ברינה נושא על אומותיו, ביוסף המלוך תמלוך עלינו, בציון אומר לציון מלך אלוקייך, וכך המדרש ממשיך ועושה הגבלות שני עמודים שלמים בתנחומא על ההגבלה בין יוסף לציון. את יוסף זרקו לבור, את ירמיהו זרקו לבור, והמדרש ככה ממשיך. ממשיך המדרש ואומר, כמו שקרה ביוסף דברים טובים, ככה קרה גם בציון. מה קרה? אומר המדרש, יוסף היה יפה תואר ויפה מראה, וציון יפה נוף מסוס כל הארץ. ביוסף אין גדול בבית הזה ממני, ובציון גדול יהיה כבוד הבית הזה. וכך ממשיך המדרש ועושה הגבלה בין יוסף לבין ציון. ממשיך המדרש ואומר, ולא רק מה שאירע ליוסף אירע לציון, אלא כתוב, היפול על צווארי בנימין אחי ויבק. שואלים חז"ל על צווארי בנימין, וכי כמה צווארים היו לו לבנימין? ומאמר רבי אליעזר בן פדת, ראה יוסף ברוח הקודש ששני בתי המקדשות עתידים להיבנות בחלקו של בנימין ועתידים להיחרב. עוד לא נבנה בית המקדש, עם ישראל עוד לא התעצם, מתן תורה עוד לא היה, ויוסף הצדיק כבר רואה בתי מקדש שעתידים להיבנות ולהיחרב. אם ככה ממשיך המדרש ואומר עוד, וייתן את קולו בבכי, כשם שלא פייס יוסף את האחים אלא בבכייה, כך עתיד הקדוש, כך הקדוש ברוך הוא אינו גואל את ישראל אלא מתוך בכייה, שנאמר, בבכי יבואו ובתחנונים הובילם. יוצא לפי מה שכתוב כאן במדרש בקטע הזה, שאין קשר בין הבכי של המרגלים שהיה בדור המרגלים לבכי עכשיו. אומר המדרש, כמו שיוסף לא נגלה אל האחים אלא מתוך בכייה, כך הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו מתוך בכייה. כי הבכי זה היסוד לגאולה. יוצא איפה מדברי המדרש הזה, שגם אלמלא היו בוכים בחטא המרגלים, היינו נזקקים לבכייה לגאולה. כי נאמר בפסוק, בבכי יבואו ובתחנונים הובילם. הבכי הוא היסוד לגאולה. אותו דבר מדרש רבה, איכה רבה, פרק א', עוד חב ג', אמר רב איבו, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בשכר אותה בכייה אני מכניס גלויותיכם. אם תבכו,
הגאולה תתכנס. עד כאן דברי הגמרא. ישנה גמרא שמופיעה בסוף מסכת מכות, כולנו מכירים אותה, גמרא שכל אחד מהמפרשים מביט בה מכיוון אחר, מבט אחר, רעיונות נפלאים של רבותינו סביב הגמרא. זה עוד קודם נקרא את הגמרא ולאחר מכן נסביר אותה, כבר דיברנו עליה בשנים עברו, אבל נזכיר אותה כי אנחנו לומדים ממנה יסוד חדש היום. אומרת הגמרא, רבן גמליאל ורבי לעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא היו מהלכים בדרך ושמעו כל המונה של רומי מפלטה בריחוק 120 מיל. שמעו מהארמון ברומא, שמעו שאגות של שמחה מברחק של 120 מיל. התחילו בוכים. מי בוכה? רבן גמליאל, רבי לעזר בן עזריה ורבי יהושע בכו, ורבי עקיבא משחק. יש כאן תופעה של עץ חוק ועת לבכות. יש כאן תופעה של בכי מצד אחד וצחוק מצד שני. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, הללו קושיים שמשתחווים לעצבים ומקטרים לעבודת כוכבים, יושבים בטח והשקט, ואנו בית אדום רגלי אלוקנו שרוב באש ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. ומה לעוברי רצונו כך, לעושי רצונו על אחת כמה וכמה. מה מצחיק אותו? הקדוש ברוך הוא נותן עכשיו שכר לגויים. כתוב בפסוק, בפרוח רשעים כמו עשב, מה המטרה? להישמדם עד היד. הקדוש ברוך הוא עכשיו משלם להם מה שמגיע להם, כדי שלא יקבלו שכר לעתיד לבוא. אם לעוברי רצונו כך, לעושי רצונו על אחת כמה וכמה. כך אומר להם רבי עקיבא, תארו לעצמכם איזה שכר אנחנו נקבל לעתיד לבוא, לכך אני מצחק. ממשיכה הגמרא ואומרת, שוב פעם אחת היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים קרו בגדיהם. הגיעו להר הצופים, ההלכה אומרת שמי שמגיע להר הצופים ורואה ירושלים בחורבנה צריך לקרוע. זאת הלכה, צריך לדעת לקיים את ההלכה הזאת, משום מה היום בדור הזה מאוד מזלזלים בהלכה הזאת. זה הלכה בשולחן ערוך. מי שלא רוצה לקרוא את החולצה שלו, כי היא חולצה יפה, ויש לו על זה ציור של דולפין או חתולה, והוא לא רוצה כי זה מאוד יקר החולצה, אפשר לקנות 3 טריקו ב-10 שקל. 3 טריקו. על החולצה שאתה הולך לכותל, אתה מלביש חולצה של טריקו, ועושה קריאה, מקיים הלכה של אבלות על החורבן. הלכה, משום מה אנשים עושים... סליחה? להקנות למישהו אחר? למה? אתרוג אתה לוקח ממישהו אחר? מה? אבל אני שואל, אבל אתרוג אתה לוקח ממישהו אחר? סגולה? איזה סגולה? כולה, למה אתה צריך לעשות כולה? בהלכות אתרוג אפשר לעשות כולה מאוד פשוטה, אתה לוקח ממישהו אחר את האתרוג. אבל אתה יכול לקיים את המצווה בעצמך, למה לא לקרוא את החולצה? אתה לא רוצה לקרוא חולצה, עולה 100 שקל, בית המקדש לא שווה לך 100 שקל. 2 שקל שווה? 2 שקל. 2 שקל. חולצה טריקו, בפינת הזול, 3 ב-10. ברוך השם, הסינים עושים עבודה יפה. מה רע? טוב, בכל אופן, זאת ההלכה. ומקיימים את ההלכה הזאת, צריך לדעת לקיים את ההלכה הזאת. אפשר לזכות בעוד מצווה. קודמן שירושלים בחורבנה, אפשר לקיים את המצווה הזאת. קרו בגדיהם, כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הם בוכים, ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו בעזר הקרב יומת, ועכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. דכתיב העיד על ידים נאמנים את אוריה הכהן וזכריה בן יברכיהו. הפסוק בספר ישעיהו מחבר את שני הנביאים האלה ביחד. וכי מה עניין אוריה אצל זכריה? אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני. אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. באוריה כתיב, לכן בגללכם ציון שדה תחרש, ובזכריה כתיב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתקרא שלא תתקיים נבואתו של זכריה.
עכשיו שהתקיימה הנבואה של אוריה, שאני רואה שירושלים באמת ציון שדה תחרש, ושואלים הולכים שמה, אני בטוח שהנבואה הזאת של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים תתקיים. אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. זו הגמרא. בשנים עברו דיברנו מה זה עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו, אולי בשבוע הבא נדבר בזה. אבל קודם כל זה מה שכתוב כאן בדברי הגמרא. לפני שאני אגש לדבר בסייעתא דשמיא על הגמרא הזאת, נעמוד רק על יסוד מעניין מאוד שמצאתי מדברי ערוך השולחן בהגדה של פסח. בהגדה של פסח אנחנו מספרים באותו לילה סיפור מעשה ברבי לזר ורבי יהושע ורבי לזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובים בבני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. שואל ערוך השולחן, ראיתי מישהו שמביא את ערוך השולחן, לא ראיתי את ערוך השולחן בפנים. אחד מביא בשם ערוך השולחן שאלה מאוד יפה שלא חשבתי עליה. הוא שאל, מה מחפשים פה כל התנאים האלה אצל רבי עקיבא? רבי עקיבא היה היחיד שגר בבני ברק. רבי לזר היה גר בלוד. רבי יהושע היה גר בפקין. רבותיו לא גרים בבני ברק. בדרך כלל התלמיד הולך אצל הרב לליל הסדר. פתאום אתה רואה שלא שהתלמיד הולך אצל הרב, אלא הרבנים באים להיות אצל התלמיד. איך יכול להיות דבר כזה? רבותיו של רבי עקיבא באים להיות אצל רבי עקיבא בבני ברק. אז כמובן שמשחר נאורינו אנחנו אומרים, ברוך השם, באו לבני ברק, עירו של רבי עקיבא, ברוך השם, זכינו, היה לנו הרגשה טובה שרבי עקיבא היה בבני ברק. הוא שואל שאלה, הם כולם רבס שלו. אם הם רבס שלו, ממתי רבס באים להתארח אצל אצל התלמיד? התלמיד הולך אצל הרב, כי הגמרא דנה אם מותר לתלמיד, אם תלמיד מיסב אצל רבו, לא מיסב אצל רבו. שאלה מאוד יפה של אורך השולחון. מי מר הדעתו? אבל הם לא באו, הם באו מפקיעין, באו להתארח בבני ברק. השאלה, למה רבי עקיבא לא הלך לפקיעין? זה שאומר הדעת ראין חולק על זה. אבל השאלה, למה הם באו אליו? כך שואל ערוך השולחן. אומר ערוך השולחן תשובה עוד יותר יפה. אותם רבנים של רבי עקיבא באו לרבי עקיבא לאחר שהוא ניחם אותם על החורבן. לאחר שהם היו איתו ביחד על הר הבית. ורבי עקיבא ניחם אותם על החורבן ולימד אותם ביאור בפסוק מה הקשר בין נבואתו של אוריה לנבואתו של זכריה, יוצא שבעניין הגילוי מה מונח במהות של החורבן הפך להיות רבי עקיבא הרב שלהם, הוא לימד אותם את הפשט בפסוק. באותו רגע שהוא לימד אותם את הפשט בפסוק הוא הפך להיות הרב שלהם בנושא הזה. אמרו לו, אם ככה נבוא להתארח אצלך בפסח. ולמה דווקא בפסח ולא בסוכות? אומר ערוך השולחן, רעיון נפלא. תמיד ביום שבו יוצא פסח, יוצא תשעה באב, עד בש. א' זה פסח, תשעה באב, ב' זה פסח, שבועות, ג' זה פסח, ראש השנה. לכן אנחנו עושים גם, כך כותב הרמ"א, לכן אוכלים ביצה בליל הסדר, סמל האבלות. יש כאלה שאומרים שלכן המצה העגולה, בליל הסדר גם כן, כמו האבלים אוכלים מאכל עגול, כי אין להם פה, כך כתוב במפרשים לאכול מאכל עגול. אם ככה יוצא, שמה שהם אכלו, מה שהם באו אליו, היות הם באו אליו בגלל סיבה מסוימת, והסיבה היא, כיוון שהוא ניחם אותם על מה שהם ראו ששועל יוצא מבית קודשי הקודשים, והוא נתן להם ביור שעדרה בזה תחילת הגאולה, לכן הם באו אליו בליל הסדר, כיוון שמצרים, כאמץ את חמרת מצרים, הרינו נפלאות, יסוד חג הפסח הוא יסוד חג הגאולה, הם באו להתארח אצלו, כיוון שהוא לימד אותם שעד בנושא הגאולה. כך כותב ערוך השולחן, תשובה כל כך יפה בעקבות דברי הגמרא הזו. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. בראש ובראשונה שואל בעל זרע ברך שאלה נפלאה. רבי עקיבא וחבריו שומעים קול מכל המונה של רומי במרחוק 120 מיל. שומעים יש, ברוך השם. שומעים קול שתרועה, שמחה מרומא. התחילו לבכות, מה קרה? שאלו, ייתכן בית אדום רגלי אלוקינו שרוף באש ואלה שקטים ושלווים ושעננים ועוד רוקדים ושמחים. שואל הספר דרע ברך, מי אמר שאסור להם לשמוח? בשבע מצוות בני נוח יש מצווה שאסור לגויים לשמוח כשבית המקדש חרב. איך אנחנו יכולים לשמוח
הם יכולים, הגויים האלה, לשמוח בשעה שבית המקדש נחרב. מה מפריע להם לשמוח בשעה שבית המקדש נחרב? כך שואל הספר זרע ברך, שאלה נהדרת. הוא אומר תשובה עוד יותר נהדרת. הוא מביא דברי מדרש. אומר רב פינחס, המדרש מופיע באיכה פרק א' עוד חב ג'. אומר רב פינחס, אותם 70 פרים שהיו מקריבים ישראל בחג הסוכות כנגד 70 אומות, כדי שלא יצדה העולם מהם. אומר המדרש, כדי שהעולם לא יתרוקן. הזרע ברך מביא עוד מדרש שלא מצאתי אותו, אבל הוא מביא, יש מדרש כזה. הוא אומר, 70 הכפרים כנגד 70 אומות שיגנו עליהם מן האיסורים. עם ישראל מקריב 70 פרים כדי שלגויים יהיה טוב. בשביל מה אתה צריך שלגויים יהיה טוב? אם טוב להם, אז הם שולחים פה 4 מיליארד דולר כל שנה. שולחים פה מה שהם צריכים, ומילא אם טוב להם, מקריבים 70 פרים, וכך הם שולחים לעם ישראל כל מה שהם צריכים. אומר הספר זרע ברך, זה מה ששאלו התנאים את רבי עקיבא, אם אדום רגלי אלוקינו שרוף באש, אז גם אין 70 פרים? אם אין 70 פרים, אז איך יכול להיות שלהם טוב? אם הגמרא אומרת שכל מה שטוב אצלהם, הכל יונק מבית המקדש, אם ככה כשאין בית המקדש ובית אדום רק לאלוקינו שרוף באש, אין יכול להיות שהם רוקדים ושלווים ושעננים? זאת השאלה של התנאים את רבי עקיבא. אחרי שרבי עקיבא אומר את זה, בגמרא לא כתוב עקיבא נחמתנו אחרי התשובה הזאת. זאת לא הייתה נחמה בשבילהם. למה לא הייתה נחמה? בשבוע הבא נסביר בלי נדר. הוא מספר להם את הסיפור ששואל יוצא מבית קודשי הקודשים. יוצא שואל מבית קודשי הקודשים, ברגע שהשואל יוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הם לבכות, ורבי עקיבא צוחק. אמרו לו, מה אתה צוחק? אמר להם, מה אתם בוכים? אמרו לו, מה? בית אדום רגלי, בית המקדש נמצא כאן, יוצא שם השואלים, מקום שנאמר בו, עזר הקרב יומת, עכשיו שואלים ילכו בו, ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. אני רוצה לשאול שאלה, שם שאלה רטורית. מה היה קורה אם התנאים שהלכו איתו לא היו בוכים? היו רואים שואל ולא עושים כלום. מסתכלים על השואל, מחכים שהשואל ילך, עושים סיבוב, הולכים הביתה. רבי עקיבא היה צוחק או לא? הלו? היה צוחק או לא? לא. יוצא שכל הצחוק שלו בא מהבכי שלהם. אם רבי עקיבא כל כך מבסוט כשהוא רואה שואל יוצא מבית קודשי הקודשים, למה אתה לא צוחק ראשון? אם אתה רואה שירושלים חריבה ושוממה, ומתקיים הפסוק, ציון צדה תחרש, ואתה כל כך מתרגש, אתה כבר רואה את הסקנים והסקנות ברחובות ירושלים, אתה רואה שואל, אתה רואה שואל, אני רואה סקנים וסקנות. אם אתה כבר רואה סקנים וסקנות, אז למה אתה לא צוחק? למה אתה לא צוחק מיד? למה אתה מחכה שהם יבכו? אחרי שהם בוכים, אתה הולך לצחוק. למה זה נעשה בצורה הזאת? שאלה נוספת, בילקוט שמעוני בספר ירמיהו ברמז רש עין תת, על הפסוק מי ייתן ראשי מים ועיניי מקור דמעה ואבכה יומם ולילה על חללי בת עמי. אמר רב אחא, כיוון שחרבה ירושלים ובית המקדש ונשרף ההיכל, יצאו ישראל בקולרים. עם ישראל יצא מירושלים מובל רחמנא ליצלן, קשור בשרשראות. היו מבקשים לבכות. עם ישראל יוצר, בית המקדש נחרב, מוציאים אותם כמו בהמות רחמנא ליצלן מחוץ לירושלים, הם רוצים לבכות. ולא הניחום השונאים לבכות, אלא היו רודפים אותם, אומר המדרש, ומקים אותם על צוואריהם, שנאמר על צווארינו נרדפנו. הגויים ברגע שראו מישהו שבוכה הכניסו לו מכות. אז מי מעוניין לבכות? אף אחד לא בוכה. כיוון שנפנה היום, נגמר היום, הגויים הלכו להם לאכול ולשתות, השאירו את עם ישראל קשור בחבלים, מגיע אליהם ירמיהו. באותו רגע שהם נפנו והגויים הלכו, בבת אחת כולם התפרצו בבכי, אומר המדרש. אלו נפנו לאכילה ולשתייה, ועם ישראל נפנו לבכייה. ועליהם קונן ירמיהו, בכות תבכה בלילה. ירמיהו בא לבקר אותם. אמרו ישראל ירמיהו, נעשה תנאי בינינו. אתה נתון ברווחה.
ירמיהו היה משוחרר, אותו לא תפסו. נתנו לו שיסתובב בין עם ישראל, אמרו לו, אתה נתון ברווחה. הווה בוכה ביום ואנו בוכים בלילה. בוא נעשה חלוקה. ביום אם אנחנו בוכים, אנחנו חוטפים מכות. אנחנו לא יכולים לבכות. בלילה אנחנו בוכים. לך אתה לבית המקדש, תבכה אתה על בית המקדש, ביום אנחנו נבכה בלילה. חלוקה. אומר המדרש, וכן עשו. בספר שיח צדק, בחלק א', סימן י"ט, הוא שואל שאלה נפלאה. הגויים לא נתנו לעם ישראל לבכות. למה לא נתנו להם לבכות? הם ידעו שבכי עוזר לבן אדם בשעה שהוא נמצא בצרה, הוא בוכה, אז הוא משתחרר. אמרו, הם לא רוצים שישתחרר. הם לא רצו שעם ישראל ירגישו הקלה, שום פנים ואופן. אז לא נתנו להם לבכות. באותו רגע שהגויים הלכו לאכול ולשתות, הלך עם ישראל לבכות. ומבקשים מירמיהו, אתה תבכה ביום ואנחנו נבכה בלילה. שואל הספר שיח צדק, מה זה? בכי זה איזה מנוע שאתה מתניע אותו? אתה בא, אתה אומר, תשמע, אתה תבכה בין 2-3, אני אבכה בין 3-4, אתה בין 4-5. אין דבר כזה. אין מושג כזה לגחת להדליק מנוע של בכי. אין. אם חס וחלילה נוחתת על בן אדם בשורה רעה, רחמנא ליצלן, אז הוא פורט בבכי. אבל לא, תשמע, יש חלוקה של תהילים, כל אחד לוקח 10 מזמורים, בוא נחלק, אתה בוכה בין 2-2.5. 2.5 גמרת, תתקשר להוא, הוא ימשיך. אין דבר כזה. מה אומרים לירמיהו? תשמע, אתה תבכה ביום, אנחנו נבכה בלילה. איזה מין צורת חלוקה זאת? אפשר לזום בכי? שאלה מעניינת מאוד. בספר לב אליהו, הוא מביא בשם ספר תורת העולה של הרמו, שם כתוב שאפלטון, הפילוסוף היווני, פגש את ירמיהו יושב ליד חורבות בית המקדש, ומרים כל נהי וקינה על החורבן. הוא ראה אותו שם, שואל אותו אפלטון שתי שאלות. ירמיהו, אתה החכם שבישראל, אתה בוכה על עצים ואבנים? ועוד, הרי הבית כבר חרב, מה יש לך לבכות על העבר? ודאי, הוא נחרב עכשיו, מה אתה בוכה? השיב לו ירמיהו ואמר, אתה בתור פילוסוף, יש לך ודאי כמה ספקות פילוסופיות אשר לא ידעת פתרונם. אומר לו ירמיהו, בטח אתה פילוסוף גדול, אבל ודאי לא את כל השאלות כבר פתרת. יש לך כמה שאלות שעדיין אתה לא יודע. אמר לו, כן, יש לי הרבה ספקות, אבל חושבני שאף אחד בעולם לא יוכל לפתור לי אותם. הוא ברוך השם מחזיק מעצמו. ברוך השם אומר, אם אני יש לי שאלות, אף אחד לא יכול לפתור אותם. אם יש משהו שאני יכול לפתור טוב, אם אין, אף אחד לא פותר. אמר לו ירמיהו, אמור לי אותם ספקות. תגיד לי כל הספקות שיש לך, ואני אפשוט לך אותם. אמר לו ספקותיו, וירמיהו פשט לו את הספקות כלאחר יד. אמר לו אפלטון, ילוד אישה אתה? אתה בן אדם? איך בן אדם מסוגל לענות כאלה תשובות? ויאמר לו ירמיהו, כל החוכמה ששמרת ושמעת ממני עכשיו, את כולה שאבתי מהעצים והאבנים הללו. עכשיו אתה מבין למה אני בוכה? כל מה ששמעת, את כל הספקות שפשטתי לך, הכל בא מכאן, מהאבנים הללו. ועל זה שאתה שואל אותי למה אני בוכה, זה הרי כבר נחרב, על זה אני לא יכול לתת לך תשובה. גוי לא יבין את התשובה. דברי ירמיהו הנביא לאפלטון. כך מופיע בספר תורת העולה של הרמו. אנחנו מנסים להבין מה זה הבכי, ומה זה העניין של בכי על בית המקדש, ומה זה המושג הזה של עת לבכות תשעה באב. וכדי להבין את יסודם של דברים צריך ללכת לנדבך נוסף, ולחבר אותנו לחג הסוכות. אנחנו כבר לא רחוקים כל כך. בסך הכל 2.5 חודשים מחג הסוכות, השבוע כבר ראיתי יהודי עם אתרוג. ברוך השם. ברוך השם. יש אנשים שהראש שלהם בנופש, יש אנשים שהראש שלהם באתרוגים. הוא כבר נמצא באתרוג, למה לא? ברוך השם, אשריך ישראל. בספר המועדים של הרב מתתיהו סלמון, הוא המשגיח של ישיבת לייקווד בארצות הברית,
יש לו מאמרים על המועדים. במאמרי חג הסוכות שלו הוא מביא שאלה שהוא שמע מפי הגאון רב חצקל סרנה. חצקל סרנה היה ראש ישיבת חברון בירושלים, והוא שאל אותו שאלה. הוא כנראה ביקר אותו בחג הסוכות, הוא עלה לרגל וביקר גדולי ישראל בחג הסוכות, ושם שאל אותו רב חצקל סרנה שאלה. מה השאלה שהוא שאל? אמר לו, כתוב בחז"ל שאנחנו היום עושים זכר לשמחת בית השואבה שהייתה בזמן שבית המקדש היה קיים. לכן כל חג הסוכות עושים שמחת בית השואבה. שאל אותו רב חצקל סרנה, אומר, כתוב הרי במשנה שמי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. אומר לו רב חצקל סרנה, הרי תמיד שאנחנו זוכרים משהו שקשור לבית המקדש אנחנו באבל. עושים אמה על אמה, שוברים כוס תחת החופה, שמים אפר על הראש, משייר אדם ממאכלו, כל מה שכתוב בחז"ל. פתאום אתה רוקד שמחת בית השואבה, זכר למה שרקדו בבית המקדש, לרקוד על החורבן של בית המקדש? שמעת דבר כזה? כך שאל רב חצקל סרנה את הרב מתתיהו סלמון. ועוד הוא אומר לו, הרי האשכנזים אומרים בפיוטים של יום הכיפורים, אשרי עין ראתה שמחת בית השואבה, עם שואבת רוח הקודש רוח נדיבה, הלא למשמע אוזן דאבה נפשנו. אנחנו שומעים על מה שהיה בבית המקדש בשמחת בית השואבה, דאבה הנפש שלנו. פתאום באים אומרים לך לרקוד זכר למה שהיה בבית המקדש. אמר לו הרב סרנה תשובה. אומר לך משל למה הדבר דומה. משל לאדם שקיבל מכתב ממפעל הפיס שהוא זכה בפרס 50 מיליון. קבל מכתב סגור מפעל הפיס, יש לו הגרלה, יש לו הוראת קבע למפעל הפיס. הוא מקבל מכתב, אין לו להביאך כי המספר שלך זכה ב-50 מיליון. ברוך השם, פותח את המכתב, בודק את המספר, מתאים ברוך השם, מתאים המספר ברוך השם. נו. הוא מזמין את כל הילדים שלו, משפחה שלו, לסעודת הודיה. כולם יושבים בסעודת הודיה, לפתע אחד הילדים, הנכדים שלו, אומר לו, אבא, סבא, תראה לי איך נראה צ'ק של 50 מיליון. תראה לי איך זה נראה. אני מכיר צ'ק 18 שקל. פעמיים חי. 101, מיכאל. 50 מיליון, תראה לי איך זה נראה. אומר לו, הסבא, אין לי את הצ'ק. אין לי עדיין את הצ'ק. אז אומר, אז מה אתה חוגג? אומר לו, לא, אבל קיבלתי כבר מכתב ממפעל הפיס, אם אני אתייצב ברחוב הפמן 3, יספקו לי מסכה שאני אוכל להתחבק. ואז אני אצטלם עם הצ'ק, אבל כרגע עוד אין לי את זה, זה לא ביד שלי. יופי. אומר לו הרב סרנה, זה שמחת בית השואבה. יש אבלות על החורבן, יש שמחה על הבטחת הנביאים שבית המקדש השלישי ייבנה. והיות וקיבלנו הבטחה, יש לנו כבר מכתב מהנביאים בדבר הקדוש ברוך הוא שבית המקדש השלישי ייבנה, היות וההבטחה הזאת קיימת אצלנו, אנחנו כבר עובדים. אמנם הצ'ק לא אצלנו, זה עדיין לא נבנה, אבל אנחנו כבר עובדים על סמך המכתב שקיבלנו שהוא עתיד להיבנות. זה שמחת בית השואבה. כך אמר לו הרב סרנה לרב סלמון. אומר הרב סלמון, ואני הלכתי הלאה עם אותו רעיון וניסיתי להבין נדבך נוסף. בגמורה בסוכה בדף מ"א אומרת הגמורה, בראשונה היה ניטל הלולב במקדש שבעה ובמדינה יום אחד. בזמן שבית המקדש היה קיים, בבית המקדש לקחו לולב שבעה ימים, במדינה לקחו יום אחד. משחרה בית המקדש התקין רבן יוחנן בן זכאי שיהיה הלולב ניטל במדינה שבעה זכר למקדש. כך אומרת הגמרא. שואלת הגמרא, ומינלן דאבדינן זכר למקדש. מה המקור לזה שצריך לעשות זכר למקדש? אמר רב יוחנן דאמר קרא, פסוק בספר ירמיהו בפרק למד, ציון היא דורש אין לה. הנביא מקונן, זה בית המקדש, ציון היא, למה דורש אין לה? מכלל, אומרת הגמרא, מכלל זה באי דרישה. אם הנביא מקונן ואומר ציון היא דורש אין לה, מכלל זה באי דרישה. בא רב יוחנן בן זכאי והתקין שיקחו לולב שבעה, כדי ציון אין דורש אין לה, אז עכשיו יש דורש. כך אומרת הגמרא. ומזה אנחנו לומדים להלכה שמסובבים את הבימה כל יום פעם אחת, ובהושענא רבה שבעה פעמים, הכל זכר למקדש. שואל הרב סלמון שאלה נפלאה.
בגמרא במסכת בבא בתרא דף סמך אומרת הגמרא, משייר אדם אמה על אמה, זכר לחורבן. משייר אדם ממה, אכלו, אוכל, משאיר בצד, למה? זכר לחורבן. עומד אדם תחת קופתו, שובר כוס, זכר לחורבן. שם החתן אפר על ראשו, זכר לחורבן. הכל זכר לחורבן. מאיפה לומדים צריך לעשות זכר לחורבן? אומרת הגמרא שנאמר, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני. שואל הרב סלמון, אז למה הגמרא במסכת סוכה מביאה ציוני דורש אין לה מכלל דבי דרישה? אם הגמרא מחפשת מקור שצריך לקחת לולה שיבה, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני, כדי לא לשכוח את ירושלים, למה אתה צריך להביא פסוק נוסף של ציוני דורש אין לה? שאלה נפלאה. אומר הרב סלמון, יש כאן שני דינים. יש דין אחד שהוא אבלות על החורבן. אבלות על החורבן זה לשייר אמה על אמה ולהשאיר חלק מהאוכל, כל זה זה זכר לחורבן. אבל יש דבר נוסף, יש זכר למקדוש. זכר למקדוש זה לא זכר לחורבן. זכר לחורבן זה אבלות, זכר למקדש זה שמחה. השמחה שלנו שאנחנו שמחים בשמחת בית השואבה, שאנחנו לוקחים לולב ומסובבים איתו בכל שבעה ימים, זכר למקדוש. זה לא זכר לחורבן, זה הבעת התשוקה שלנו והרצון שלנו לראות את בית המקדש בבניינו. ואלה שתי דינים נפרדים. כי אם הכל היה מאותו יסוד, הכל היה נלמד ממשכחת ירושלים, תשכח ימני. דבר נפלא, רעיון נפלא של הרב סלמון. אנחנו רוצים ללכת בקו אחר, בעקבות השאלה הזאת, וללכת לנדבך מאוד מעניין בסייעת הדשמיה. דוד המלך אומר בתהילים קובבית, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה קיבה מועד. כותב רבי יהודה הלוי, בכוזרי מאמר ה' פרק חבזיין, ירושלים תיבנה כשיחשפו לה ישראל בתכלית הכוסף, עד שיכוננו אבניה ואפרה. בית המקדש ייבנה כשירצו שהוא ייבנה. שואל הכוזרי במאמר ב' פרק חבדלד, מה זאת אומרת שירצו שיבנה? ואלו כולנו בוכים ומתחנים לקדוש ברוך הוא, ותחזנה עינינו בשובך לציון ורחמים כל יום שלוש פעמים ביום. כותב רבי יהודה הלוי, כיוון שאומרים ברכת המחזיר שכינתו לציון ושאר התפילות את צמח דוד ובני ירושלים, כל אלה כצפצוף הזרזיר, ולא חושבים על הנאמר, אם כולם היו רוצים באמת ובלב שלם ובנפש חפצה, היינו זוכים לישוע. דברי רבי יהודה הלוי בכוזרי. דברים נוראים שכותב רבי יהודה הלוי. מה זאת אומרת, אנחנו לא רוצים? לא אומרים בתחזנה עינינו? לא אומרים את צמר דוד עבדך ובני ירושלים? תראו כמה ברכות, ברכת המזון, כל מקום אתה מזכיר ירושלים. אומר לנו רבי יהודה הלוי, זה צפצוף הזרזיר. מה זה צפצוף הזרזיר? תכף אנחנו נראה. האמת היא שדבריו של רבי יהודה הלוי זה דברי נביא מפורשים, כפי שמבאר לנו המעריק, המעריק קרא בביאורו לנביא, בספר ישעיהו בפרק כ' א' עוד י' א'. אומר הנביא, מסע דומה אליי קורא מסעיר, שומר מה מלילה, שומר מה מליל. אמר שומר, עת הבוקר, וגם לילה, אם תבעיון בעיו, שובו אתיו. פסוק שמופיע בספר ישעיהו. מה כתוב כאן בפסוק הזה? פסוק שלכאורה לא מובן. המעריק קרא יש לו דרך נפלאה לבאר, אני לא קורא את כולו. המעריק קרא נמצא בנביא, ליד המצודות, ליד אחד המבארים על הנביא, הוא מעריק קרא. כותב המעריק קרא את הקטע האחרון שלו אני קורא. עם ישראל שואל את הקדוש ברוך הוא באמצעות הנביא, עד מתי יימשך הלילה? הגלות משולה ללילה, כמה זמן יימשך הלילה הזה? והתשובה שהקדוש ברוך הוא משיב, עד הבוקר, אתה חושב כל הזמן שאתה בגלות, אתה לא בגלות, התחיל כבר הבוקר. עד שאתם שואלים על מידת לילה, הרי אני משיבכם, עד הבוקר, הגאולה נמצאת. גלות אדום חלפה, גלות בבל חלפה, אז למה אנחנו לא נגלים עם עד הבוקר? אם תבעיון בעיון,
התשובה היא שאף אחד לא רוצה את המשיח, לא מבקש על המשיח. אומר לנו הנביא, אם תבעיון בעיון, אם תבקש, הוא יגיע. אומר הנביא, שובו אתיו, תבקשו, תקבלו אותו. הבעיה, אומר הנביא, שאף אחד לא מבקש. דברים נוראים שכתוב בדברי הנביא על פי ביורו של המערי קרא. אותם דברים ממש. ודרך אגב, כשהגמרא קוראת לאדם, איך הגמרא קוראת לאדם? תחילת משנה במסכת בבא קמא. ארבעה אבות נזיקין. השור, הבור, המבעה והעבר. שואלת הגמרא, מבעה, מי זה מבעה? מבעה זה אדם. אומרת הגמרא, מבעה זה אדם? איזה לשון זה מבעה זה אדם? אמר רב, דכתיב אתה שומר את הבוקר וגם לילה אם תבעיו בעיו. האדם הוא אדם אם הוא מבקש על הגאולה. אם הוא לא מבקש על הגאולה, הוא לא בן אדם. על מה בן אדם? המהות של מבעה, במה הוא מבעה? מה הוא מבקש? אם תבעיון מעיון, בקשה וכיסופין לגאולה השלמה. זה מה שכתוב פה. אומר הזוהר בפרשת בשלח, כל צופייך נתנו כל, יחדיו ירננו. כל הצופים לקדוש ברוך הוא, אם נשאו כל, אם יבקשו, יחדיו ירננו. אומר הזוהר, כל ברנש דבחי וארים קולי הלכו בן ביסי דקדוש ברוך הוא, זכי ליחדיו ירננו, וזכי למחבלי ביישובה בחדוותה. הוא יזכה לראות בבניין ירושלים בשמחה, דברי הזוהר הקדוש. רבי חיים פלאג'י, בביורו, מביא מדרש שמופיע בתחילת פרשת פקודי. אלה פקודי המשכן, משכן העדות. שואלים חז"ל, למה נאמר פעמיים משכן? אומר רש"י, פעמיים משכן, כי הקדוש ברוך הוא לקח את המשכן כמשכון מעם ישראל. אם יתנהגו בסדר, יפרעו את ההלוואה, יקבלו את המשכון. לא יפרעו את ההלוואה, הוא מחזיק את המשכון. כך כתוב בחז"ל. שואל רבי חיים פלאג'י, איך הקדוש ברוך הוא יכול לקחת משכון כזה? הרי הקדוש ברוך הוא כותב לבד בתורה, כי היא כסותו לבדה, היא שמלתו לאורו במי ישכב. אומרת הגמרא, אם זה כסות יום, צריך להחזיר לו את זה ביום, ואם זה כסות לילה, צריך לחזור לו בלילה. אם זה כסותו לבדה, היא שמלתו לאורו, צריך להחזיר לו. שואל רבי חיים פלאג'י, אז איך הקדוש ברוך הוא לוקח את המשכן, שזה הכסות שלנו, אין לנו אחר? אז איך הקדוש ברוך הוא שהוא מצווה שאסור לקחת משכון כזה וצריכים להחזיר את המשכון הזה או ביום או בלילה, אז איך הקדוש ברוך הוא לקח מאיתנו משכון כזה? אומר רבי חיים פלאג'י, אני אגיד לך איך, כי הפסוק ממשיך ואומר, והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני. צריך שהאדם שלקחו לו את המשכון יצעק. אם היינו צועקים, היינו מקבלים. אף אחד לא צועק. אם לא צועקים, לא מקבלים. דברי רבי חיים פלאג'י. אם ככה, נוכל עכשיו ללכת לנדבך נוסף בסייעתא דשמיא. דוד המלך התחתן עם בת שבע. לפני שהוא נולד לו, שלמה המלך, נולד לו ילד, אינני יודע את שמו, גם בנביא לא כתוב השם שלו. נולד לו ילד, והילד הזה היה חולה. הילד היה חולה, ובתקופה ארוכה, אחר שהוא היה חולה, הוא מת. כתוב בשמואל ב', פרק י"ב, פסוק כ"ב, לאחר שהילד הזה נפטר, דוד המלך ביקש לאכול. ויאמר, שואלים אותו האנשים, מה זה, אתה אבל? למה אתה לא בוכה? הבן שלך מת. אומר להם דוד המלך תשובה, בעוד הילד חי, צמתי ואבכה, כי אמרתי, מי יודע, יחנני השם וחי הילד. כל זמן שהילד חי במצב קשה, בכיתי, צמתי, התפללתי, אולי הקדוש ברוך הוא יושיע. עכשיו הילד מת, מה יש לי לבכות? אין יותר מה לבכות. מה זאת אומרת אין מה לבכות? שלושה ימים לבכי. מה זה אין מה לבכות? כתוב פרש בהלכה, צריך לבכות על מת שלושה ימים. אומר דוד המלך,
אתה אומר, אם הוא מת, למה אני צם? האוכל להשיבו, הוא יחזור בחזרה? ודאי שלא. אני הולך אליו, הוא לא ישוב אליי. יותר קרוב אני אגיע אליו עוד מעט מה שהוא יחזור אליי. אז מה יש לי לבכות? שואלת השאלה, מה זאת אומרת? אסור לבכות? בן אדם לא בוכים? מת לו בן! מה יכול להיות טרגדיה יותר גדולה לאבא שמת לו בן? אז למה הוא לא בוכה? את השאלה הזאת מצאתי במשך חוכמה, בביאורו למגילת איכה. כותב המשך חוכמה יסוד, אני אקריא קודם את המילים שלו, ואחרי זה ננסה להבין מה כתוב בו. רק על דבר שיש תקווה בוכים, אבל על דבר הנאבד שטות גדול לבכות, והמשכיל יחכם להקשיח ליבו מהר. אומר המשך חוכמה, לבכות זה טיפשות. מה אתה בוכה? נפל לך ארנק, השקופפת, רצית לראות דולפינים, נפל לך ארנק עם 50,000 דולר. מתחיל לבכות. יעזור לך משהו. פעם הבאה, אל תתכופף. אל תתכופף, לא ייפול לך 50,000 דולר. מה אתה מתכופף? הוא מתחיל לבכות. יעזור לך משהו, 50,000 דולר יחזרו בחזרה? לא. תגיד, הרני כפרתו ושלום על ישראל. תיפרד מלו, חיים טובים או שלום. ואבא, למה? אבל הוא עבד על זה כל כך הרבה זמן. עד 50,000 דולר, 50 חודשים הוא עבד על זה, שיצליח לחסוך את זה. עכשיו הלך לו חיסכון של 4 שנים עבודה, הוא בוכה. אומר המשך חוכמה, אדם שבוכה על דבר שלא יכול לחזור, זה סתם שטות, זה מה שאומר דוד המלך, הוא לא יחזור, אבל שמה צריך לבכות? תשאלו אותי, אבל המשנה אומרת 3 ימים לבכי. כותב הרמב"ן שהבכי שהותר על מת זה כדי לשחרר את המועקה מהחזה. אדם יש לו מועקה על החזה, אתה בוכה, אתה משחרר את הלחץ, אז זה הבכי. אבל לא שיש עניין לבכות בגלל שהבכי בכי. כשאדם בוכה על מת, אומר דוד המלך, אין מה לבכות עליו, הוא כבר מת, מה יש לי לבכות עליו? ממילא נוכל בעזרת השם עכשיו ללכת לנדבך האחרון. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב בספרו יסוד שכבר דיברנו בו כמה פעמים. רבי צדוק כותב שכל דבר שמופיע פעם ראשונה בתורה זה היסוד לכל התורה כולה. הוא תולה את הדברים שלו בגמרא, הגמרא אומרת, הרואה תת בחלום יצפה לטובה. את האות תת. הרואה תת בחלום יצפה לטובה. מי שרואה בעקיץ מצביע תחייה. אבל מי שרואה בחלום יצפה לטובה. למה יצפה לטובה? כי הגמרא אומרת שבתורה האות תת מופיע לראשונה במילה טוב. אז אם זה מופיע על ההתחלה במילה טוב, משם אתה צריך לצפות לטובה. אני אומר לכם עוד גמרא, אבל אל תשתמשו בגמרא הזאת, שישאר פה בחוג הסגור הזה, אל תוציא אותה החוצה, כיוון שיש אנשים שעושים עם זה שימוש, וזה לא בסדר. ישנו מדרש, המדרש אומר, כיוון שנבראה האישה, נברא שטן עמה. אני רואה כולם מנענים עם הראש. אמרתי לכם, אל תשתמשו בזה. מה כתוב כאן? אני לא הולך להסביר את הגמרא, את המדרש הזה. המדרש הזה הוא מדרש נפלא. זה לא כמו שאתם חושבים. אדרבה ואדרבה, יש הסבר לגמרי הפוך ממה שאתם חושבים. אבל אומר המדרש, כיוון שנבראה, נבראה השטן עמה. למה? אומר המדרש, כי האות סמך, שהיא הסמל של השטן, שנקרא סמך מם, מופיע לראשונה אצל האישה, שנאמר, ויסגור בשר תחתנה. אז היות והאות סמך מופיע לראשונה אצל ויסגור בשר תחתנה, אז ממילא, כיוון שנבראה אישה, או צמח הראשון, מופיע אצל האישה, זה ממילא גם השטן שם. המדרש עצמו שואל שזה לא נכון. למה המדרש שואל שזה לא נכון? יש סמך אחד עוד לפני זה. לא, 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 לא. המדרש אומר שבתורה יש לזה מקור קודם. בתורה יש לזה סמך אחד קודמת. כתוב, הוא הסובב את כל ארץ החבילה. זה מופיע עוד לפני ויסגור בשר תחתנה. לא ניכנס את זה, בעזרת השם, אולי בספר בראשית, שנדבר על הסמך, סומך נופלים, והגוגה, וכל זה, הכל בסדר, אז זה קשור לסמך, זה קשור לטו באב, טו באב, האות הטו, זה סמך, הכל קשור לסמך, אבל זה קשור לאוגות, ועכשיו אנחנו לפני הצום, לא כדאי לדבר על זה. טוב, בכל אופן, זה היסוד. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כל דבר שמופיע לראשונה, זה המקור. אני רוצה לקחת בהשאלה את דבריו של רבי צדוק הכהן מלובלין, בהשאלה, אם הוא היה שומע את זה הוא היה זורק אותי, אבל אני רוצה לקחת את זה בהשאלה ממנו ולהשתמש בו לדבר אחר.
איפה מופיע הבכי הראשון בתורה? אני חושב שהוא מופיע אצל הגר וישמעאל, שם מופיע הבכי הראשון. אני לא רוצה להתייחס לבכי הראשון הזה, יש הסבר גם איך הבכי הזה מצטרף למקום הזה, אבל לא זה הנושא שלנו היום. איפה מופיע הבכי הראשון במדרש? במדרש מופיע הבכי הראשון ביום השני לבריאה, עוד לפני שנבראו בני האדם. מי בכה? המים. בשעה שהקדוש ברוך הוא הפריד את המים העליונים מהתחתונים, ואמר למים התחתונים לרדת לכאן והעליונים להישאר למעלה בשמיים, שנאמר שם מים, התחילו המים התחתונים לבכות. לא רק שהתחילו לבכות, הם ניסו לעלות למעלה, להתרומם, והקדוש ברוך הוא גער בהם ואמר להם לשתוק, והמים בכו, והם אמרו, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להיות לידך, אנחנו לא רוצים לרדת למקום תומה וזוהמה פה אצל רון חולדאי, רוצים אל ידך ריבונו של עולם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם, רציתם להיות לידי, אני אפצה אתכם. חייכם, אין רשות למים העליונים לומר שירה, שמים תחתונים אינם אומרים שירה. ולא עוד, אלא שעתידים אתם להיקרב על גבי המזבח במלח ובניסוך המים. במדרש אחר שמובא ברבנו בחיי, מובא בבעלי הזקנים, בעלי התוספות, בפירוש הראש על התורה, כתוב שהמים התחתונים קיבלו תשובה. ריבונו של עולם אמר להם, אתם תקבלו ניסוך המים, כל יום מחג הפסח יקריבו ליטר וחצי, במקום שמנסחים את היין ינסחו מים. חג הסוכות, שבעה ימים. אמרו לו, ריבונו של עולם, זה פיצוי? שבעה ימים בשנה פיצוי? אנחנו רחוקים ממך כל השנה? בעל הקדוש ברוך הוא, ניתן לכם פיצוי לכל השנה. כל קורבנך במלח תמלח, ייקחו, ייבשו את ים המלח, את הים ההוא, ויבשו אותו, יוציאו מלח, ישימו על המזבח. יופי. יוצא שהבכי הראשון בבריאה, איפה היה? כשהמים התחתונים בכו. מה הקדוש ברוך הוא שילם להם? הוא יכל להגיד להם, אני אפצה אתכם, ישקו איתכם ממטרות. הוא לא אמר להם את זה. אני אפצה אתכם, ישתו ממכם מים, אנשים שיברכו עליכם שהכל נהיה מדברו. גם לא. מה הפיצוי שהוא נתן להם? ייקחו ממכם ליטר וחצי מים כל יום בימות הפסח ויעשו ממכם ניסוך המים. ייקחו ממכם מלח וישימו כל יום. איפה ישימו מלח? על הקורבנות. יוצא שהדמעות האלה של המים, מה הביאו? הביאו לנו שני פעולות בבית המקדש. יוצא שהדמעות האלה הביאו לנו ניסוך המים בבית המקדש, והביאו לנו כל קורבנך במלח תמלח בבית המקדש. קיבלנו שני דברים בבית המקדש. אומר דוד המלך, על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו. שואלים רבותינו, על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו, משמע שכבר מישהו בוכה שם. הם הגיעו, כבר מישהו בכה. אם רק הם בכו, היה צריך להיות כתוב, שם ישבנו ובכינו. מה זה גם בכינו? מישהו כבר בכה, הצטרפנו לחגיגה, גם אנחנו בכינו. מי עוד בכה? אומר הנביא ירמיהו במגילת איכה, כי גדול קיים שברך, מי ירפא לך? אומר המדרש, מי שהוא עתיד לרפות שברו של ים, הוא ירפא את שבר עם ישראל. איזה שבר יש לים שירפא את השבר של כלל ישראל? על פי דברנו, תשובה פשוטה מאוד. כשנחרב את המקדש ועם ישראל גורש מירושלים, לא רק עם ישראל בוכה, גם הים בוכה וגם הנהרות בוכים. הים בוכה שעכשיו אין לו מלח על המזבח, והנהרות בוכים שאין ניסוך המים. כולם בוכים, אומר הנביא, כי גדול קיים שברך. השבר שלך על בית המקדש הוא בדיוק אותו השבר של הים, גם הוא רוצה בית המקדש. מי ירפא לך? מי שירפא את שברו של ים ויחזיר את המלח לבית המקדש, הוא ירפא גם את השבר שלך. באים עם ישראל לנהרות בבל, כם ישבנו גם בכינו, מי עוד בכה? בכו גם המים של ניסוך המים, ריבונו של עולם. עד עכשיו לקחו מאיתנו מים, ניסחו על המזבח. עכשיו, ריבונו של עולם, אין לנו את זה. המים בוכים, באים עם ישראל לנהרות בבל, מצטרפים לבכי של המים.
אם ככה נוכל להסביר עכשיו טוב מאוד. יוצא שהבכי הראשון בבריאה הביא לנו את בית המקדש. הבכי הראשון בבריאה הביא את ניסוך המים, והבכי הראשון בבריאה הביא את המלח. שני דברים לבית המקדש. הבכי מבטא את הרצון להיות לפני הקדוש ברוך הוא. מה הם בחו? רצוננו להיות לפני הבורא. זה הבכי הראשון. אומר רש"י, עת לבכות תשעה באב. למה עת לבכות תשעה באב? לא בגלל המרגלים, לא בגלל חורבן הבית. עת לבכות תשעה באב, אומר הקדוש ברוך הוא, כשם שיוסף פייס את האחים בבכייה, כך אתכם אני אגל מתוך בכייה, שנאמר בבכי יבואו ובתחנונים אבילם. למה בכי? כי הבכי מבטא את הרצון שלנו להיות לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אנחנו רוצים אותך. אם אתה בוכה שאתה רוצה אותי, כמו שהמים בכו, רצוננו להיות לפני הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא? אתם רוצים אותי, תקבלו בית המקדש. מי שרוצה אותי באמת, מקבל בית המקדש. אם ככה, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין מה מונח כאן ביסוד הדברים. שאל הרב סרנה, מה זה הדבר הזה? יש אבלות על החורבן מצד אחד, ושמחה בית השואבה. איך זה מסתדר? שמתאבלים ורוקדים שמחת בית השואבה. כותב הרב סלמון, זה שני דינים. יש דין על אבלות, יש דין של תשוקה לבניין בית הבחירה. על ידי ציון היא דורש אין לה, מכלל דבאי דרישה. אני חושב שעל פי מה שאמרנו, יש ביור חדש. שמחת בית השואבה באה בגלל בכי. כל מה שבא שמחת בית השואבה, כי המים בחו שהם רוצים להיות לפני הקדוש ברוך הוא, זה הבכי. יוצא שמה שאנחנו רוקדים בשמחת בית השואבה, זה מבטא את הדמעות של המים התחתונים שרצו להיות קדם הקדוש ברוך הוא. הדמעות זה תשוקה להיות לפני הקדוש ברוך הוא. מי שמשתוקק זה שמחת בית השואבה, זו אותה השתוקקות של הדמעות. אם ככה מובן, מה העניין של שמחת בית השואבה? לרקוק כוך כדי האבלות. הולך רבי עקיבא עם התנאים, רואים שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. הם מתחילים לבכות, הוא צוחק. שואלים אותו, מה אתה צוחק? מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שנאמר בו הזר הקרב יומת, עכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. שאלנו, אם זה כל כך מצחיק אותך, למה אתה לא צוחק לפני שהם בוכים? אומר דוד המלך, אני לא בוכה. כל זמן שהילד שלי חי אני בוכה, אם הילד שלי מת אני לא בוכה. רואה רבי עקיבא שהם בוכים, אומר רבי עקיבא, אם הם בוכים הילד חי, כי אם הילד היה מת הם לא היו בוכים. אמר רבי עקיבא, לכך אני מצחק, אם הם בוכים זה סימן שהילד חי. זה מה שאמר דוד המלך, כל זמן שהילד חי אני בוכה, אם הילד מת, אין לי מה לבכות. אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, זאת נחמה. אם אתם בוכים, זה סימן שהמקום חי, המקום נושם. מכאן תבוא לנו הנחמה, לעוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה לומר דבר, ראשון רק נאמר שזה הפשט אם ככה, בבכי יבואו ובתחנונים מובילם. כשאנחנו נבכה, אז הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו משתוקקים. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו מה שהוא נתן למים בית המקדש. אם ככה, אני רוצה לספר סיפור. אני בדרך כלל לא מספר סיפורים, זה לא התחום האהוב עליי. אבל זה סיפור שאני למדתי ממנו הרבה מוסר השכל. אז גם אם היה, גם אם לא היה, גם אם זה מקצת אמת, לא אמת, או זה היה מייסה שהויו ולא ינברו, לא משנה. הסיפור הוא סיפור, ואני רוצה לספר אותו בפניכם וללמוד ממנו מוסר השכל. לפני 80 שנה, אני קראתי את זה באיזה ספר, יש שם שמות של האנשים, ואני לא רוצה לציין את זה כי אני לא מאמין לסיפורים. בכל אופן, כתוב שם, לפני 80 שנה ממתין בתור אצל אחד מגדולי האדמו"רים לפני השואה, 80 שנה, ממתין עם כמה אנשים בתור, אצל באמת מגדולי האדמו"רים, יש לו ספרים חשובים מאוד. בקיצור, עומדים בתור,
עומד בתור איזה בנקאי אחד, יש לו הרבה בנקים, בפוילין, בגרמניה, עומד בתור. אחריו עומד יהודי, גם הוא עומד בתור, נכנס הבנקאי לאדמור, יושב שם 10 דקות, יוצא החוצה. אחריו נכנס היהודי אחריו, אומר, כבוד האדמור, יש לי 4 בנות מגיל 20 עד גיל 30, מעוקבות שידוך. 4 בנות תקועות בבית, את כולם אפשר לחתן. תביא מונית עם 4 חתנים, את כולם ברגע אפשר לחתן. זהו, אין שידוכים, אף אחד לא מצלצל, וכבר הכנתי נדוניה. לא תגיד, אני הכנתי נדוניה. הרב מברך אותו, הקדוש ברוך הוא יעזור, שהשנה יהיה לך שמחות בבית. ואז הוא אומר, כבוד הרב, אני הכנתי, כבוד האדמור, הכנתי 100,000 רובל, לכל בת 25,000 רובל, סכום גדול מאוד. וככה אומר בחיוך לרבי, אומר, תשמע, כל הכסף שלי נמצא אצל הבנקאי הזה שיצא, בבנקים שלו. אומר לאדמור, האדמור אומר לו, קדוש ברוך הוא יעזור, תמצא שידוך, אבל מחר תלך לבנק, תמשוך את כל הכסף. מה הוא אומר? מחר תלך לבנק, תוציא כל הכסף החוצה. מה אני אעשה איתו? אומר, תשים אותו במזרונים. טוב. הרבי אומר, כך עושים. למחרת, 8 בבוקר, פותחים הבנק, הוא בא למנהל הסניף, אומר, שלום אדוני, כמה יש לי בחשבון? הוא בודק בניירות, 100,000 שקל, אומר, 100,000 רובל, כל הכסף החוצה. מה קרה לך? אדוני, אל תשאל שאלות, תביא כל הכסף. מה קרה? ככה. עכשיו יש כוח, הכוח לישיש, הכוח לקשיש, יש תוכניות חיסכון, משהו, פריים פלוס 4, פריים פלוס 5, כדאי לך, זה מבצע, מי שסוגר את זה, סוגרים אותו, כדאי לך. תוציא הכסף. תשמע, אין בבנק 100,000 רובל. פה זה לא הסניף המרכזי, זה פגי אזורי, זה לא... מתי יהיה כסף? אני אשלח מברק. בשעה 16:00 נגיע ברינקס, יביא הכסף. הוא אומר, בסדר, אני מחכה פה. הוא רואה, הוא בלחץ. הוא גמר את תהילים פעם אחת, גמר כבר ברכי אובס, אמר הכל. 16:00 מגיע הברינקס, מוציא חבילה 100,000 רובל, הוא שם בשקית. אומר, תודה רבה למנהל הסניף, הולך הביתה. אומר למנהל, תגיד לי, עכשיו לקחת כסף, תסביר לי, מה הלחץ? אתה קונה עכשיו איזה בניין? אומר, לא, אל תשאל שאלות. מוציא תודה ולהתראות, הולך בביתה, מסדר במזרונים, מחלק את זה, שליש בקרקע, שליש כמו שכתוב, כל דבר הוא שם. קיצור, יום שישי הולך למאפייה, לקנות חלות לשבת, עובר ליד הבנק, רואה שלט, מי שצריך את הבנק, יפנה לעורך דין קרסו, שמונה ככונס נכסים לבנק. אנשים עומדים על הסניף, דופקים על הדלת. קיצור, הוא רוקד משמחה. תשמע, הוא אומר, האדמור הזה נובי, נביא, או נביא או נוכל. למה? או שהוא ראה דבר שבאמת רואים ברוח הקודש, או שהוא סיפר לו שהוא הולך לפשוט רגל, והוא הלך להציל אותי, וזה דבר שאסור לעשות. אם מישהו מגלה, אסור לעשות דבר כזה. הוא לא יודע מה לעשות, הוא אומר, בכל מצב, הציל אותי, שם בכיס 10,000 רובל, נוסע לאדמור. יום ראשון אחרי צהריים מגיע לאדמור, נכנס, מוציא 10,000 רובל, אומר, בבקשה, מה זה? מעשר כספים. ביום אחד, אומר, היית פה. יום שני שעבר, ביום אחד עשית 100,000 רובל, ככה מעשר כספים. אומר כבוד האדמור, אומר, אלמלא זה שאמרת לי להוציא את הכסף, היום היו לי 4 בנות גם בלי כסף. ברוך השם, אומר, הצלתי את הכסף. אומר, על מה אתה מדבר? אומר, מה, אתה לא יודע, הבנק שזה, הבנקאי שהיה לך שבוע שעבר, פשט רגל. אוי ווי, אומר האדמור, אוי ווי ווי ווי, השם ירחם. השם ירחם, הוא ממש נחרד. בשרון עשה חידודים חידודים, השם ישמור ויציל. מתי זה קרה? זה קרה ביום שישי, באתי לסניף, ראיתי שלט גדול, כונס נכסים, עורך דין, כולם דופקים, ואני יום כמיים קודם הוצאתי כל הכסף, האדמור ממש ברכה, הבאתי לך 10,000. הוא אומר, לא רוצה את הכסף. האדמור נעמד בצד, מתחיל להתפלל בחילודים, מתחילו ברחימו, ריבונו של עולם, השם ירחם, כמה יהודים הפסידו כסף, ממש בוכה בדמעות שליש. האדמור גומר לבכות, ניגש אליו היהודי, אומר לו, מה,
אתה לא ידעת שהוא הולך לפשוט רגל? אומר, למה אתה חושב שאם אני הייתי יודע, הייתי אומר לך? אז מאיפה ידעת? אמרת, אני לא הוציאה כסף. אני אגיד לך פשוט מאוד. הוא נכנס אליי, דיבר איתי על איזושהי בעיה רפואית, עניתי לו. בדרך כלל שהוא בא, הוא אומר לי, הוא קונה עוד סניף בפוילין, עוד שני סניפים ברומניה, הוא תמיד היה מדווח לי מה הוא הולך לקנות. פעם ראשונה שהוא בא, נכנס רק על בעיה רפואית, הוא הולך לצאת, אני שואל אותו, תגיד, מה נשמע בבנק? אומר לי, רבי, מה אני אגיד לך? המשיח צריך לבוא. אמרתי, אם הבן אדם הזה מתחיל לדבר על המשיח, סימן שהוא הולך בנקרות. הוא הולך לפשיטת רגל. אני מכיר אותו 20 שנה, הפעם הוא לא כתב בקבית לרבי, תברך אותי שאני אזכה פני משיח. כל מה שהוא ביקש אותי, שהוא רוצה להיות הבנק הכי גדול בעולם. זה כל הברכות שלו, הפעם לא ביקש משיח. השם משיח הפעם לא עלה על השם שלו, רק אם הוא רצה לעשות שותפות עם מישהו שקוראים לו משיח. פתאום הוא אומר לי, המשיח צריך לבוא. אמרתי, אם הוא מדבר על משיח, הוא הולך לפשיטת רגל. אתה באת, אמרת לי שכל הכסף שלך נמצא אצלו. אמרתי, תשמע, עוד לפני שהמשיח בא, תוציא הכסף. תוציא הכסף. זה הסיפור שקראתי. סיפור מזעזע. למה מזעזע? כי בסיפור הזה מונח מוסר השכל שאין כדוגמתו. תשאל אנשים, אתה שומע בן אדם, אומר לך, תשמע, מה אני אגיד לך? יהי רצון שיבוא המשיח. אתה שואל אותו, בשביל מה? ומה זה בשביל מה? יש לי משכנתה. מה, יש לי ילדים לחתן, אתה יודע כמה עולה דירה? 1,000,000 שקל, 2.5 חדרים בפרדס-קאט. מי יכול לשלם? יבוא המשיח, יהיו אבני קודקוד בשערי ירושלים, נוריד את האבנים לפרדס-קאט, נקבל דירות. אז מה, אני צריך משיח? בטח צריך משיח. הוא צריך משיח כי יש לו ילדים בבית לחתן, הוא צריך משיח כי יש לו אישה בבית, רחמנא ליצלן. הוא צריך בבית, יש לו שני ילדים שעושים לו כל הזמן על הראש, קופצים לו על הראש, רחמנא ליצלן. הוא כל הזמן, ויש לו בעבודה בעל הבית שהוא הולך להתפוצץ כבר. הוא כל יום בא מהעבודה ואומר, שמי, המשיח צריך לבוא לפני שאני מת. כל יום צריך משיח. תשאל את הבן אדם הזה, תגיד לי, אם יבטיחו לך שאשתך בסדר, הילדים בסדר, בריאות איתנה, אריכות ימים ושנים, 8 מיליון דולר, בריאות עד 120 שנה בלי שום אינפוזיה, אתה צריך משיח? הוא אומר, לא, זה המשיח. זה המשיח, מה? הוא צריך עוד משיח? זה בדיוק המשיח. אם נותנים לו את המשיח, אז מה הוא צריך לבוא? המשיח הגיע. רבותיי, כמה שזה מצחיק, זה כואב. תשאלו האנשים, רבותיי, אתם רוצים משיח? אתם בטח רוצים. אבל אחד יגיד, שמע, שיבוא אחרי אוקטובר. אני עכשיו עמוס, אין לי זמן עכשיו. אין לי זמן, עכשיו זה לא זמן של משיח בחום הזה. שיבוא תחילת החורף. מה עכשיו משיח? מי צריך עכשיו משיח? אומר לנו רבי חיים פלאג'י, והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנונני. תבדוק כמה אתה צועק, כמה אתה מבקש, אם תבעיון בעיון. יש אנשים שרוצים משיח, אבל לא רוצים משיח כמשיח. הם רוצים משיח לבעיות הפרטיות שלהם. אומר לנו רבי יהודה הלוי, כצפצוף הזרזיר, הם רוצים משיח, אבל בשביל המשכנתא, בשביל הבעיה הפרטית שלהם. לא משיח לכבודו של הקדוש ברוך הוא. לא משיח כי לקדוש ברוך הוא אין כיסא על מה לשבת. לזה הם לא צריכים משיח, זה לא דחוף להם. מתפללים ותחזנה עינינו, מישהו חושב של הקדוש ברוך הוא אין כיסא על מה לשבת? את מי זה מעניין? העיקר שיהיה לי כיסאות, אם זה כיסא מסתובב אני רגוע. אני רוצה להקריא מדרש, יקרנו אותו פעם, נקריא אותו פעם נוספת, כי המדרש הזה נוקה ויורד עד התהום. המדרש מופיע בשיר השירים על הפסוק נגילה ונשמחה בך. אומר המדרש, מעשה בזוג, בעל ואישה היו נשואים 10 שנים, לא היה להם ילדים. לא היה להם ילדים 10 שנים, חיכו להיפקד, התפללו, הלכו לקברי צדיקים, הלכו לצדיקים, שום דבר לא נענו. אחרי 10 שנים, הלכו לרבי שמעון בר יוחאי, התנא האלוקי, לא לקבר, לאיש. אמרו לו, אדוננו רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו נשואים 10 שנים, אין ילדים, רוצים להתגרש. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, תתגרשו. אבל בתנאי אחד. והתנאי הוא כשם שהתחתנתם בשמחה, כך תתגרשו בשמחה.
אותו אולם, אותם אנשים, אותו צלם, אותו תקליטן. הכל אותו דבר. יופי, הולכים, מזמינים אולמי בונבון, 1,000 איש, ברוך השם, תזמורת, תקליטן, במקום להגיד הרי את מקודשת לי, אומרים הרי את מגורשת לי, כותבים את הגט, יחדים עדים, כותב בספרה דדיינה את הגט, יהו, יש גט. לפני שהולך הבעל לתת לאישה את הגט, אומר לה, תשמעי, את הדירה אני הבאתי. הבית היה של ההורים שלי, את לא הבאת שום דבר, לא רעיתים, לא כלי חשמל, לא, שום דבר. הבאת רק את התמונה של אמא שלך. לא הבאתי איתך שום דבר, הכל אני הבאתי. אבל אני מרשה לך, תלכי לדירה, איזה חפץ יפה שאת רואה בבית, את חפצה בו, תקחי אותו. יופי. נגמרת החתונה, החתן שתה לשוחרה, ברוך השם שתה טוב. באותו לילה הוא כבר הולך, הוא רואה הכל כפול. נשכב על המיטה, 10 דקות אחרי שנרדם, ברוך השם שנת ישרים, קוראת האישה לארבעה בריונים, אומרת להם, תעשו טובה, תיקחו בבקשה את המיטה שלו, ארבעה עם כל אחד מצד אחד, ותיקחו אותו לבית של ההורים שלי. תופסים אותו, 4, מוליכים אותו לבית של האישה, מורידים אותו בבית של האישה, לאט לאט, היה טלטולים קלים בסך הכל, שבסך הכל הרדימו אותו יותר טוב, והביאו אותו לבית של החותן והחותנת שלו, שמים אותו בחדר, ב8 בבוקר למחרת הוא מתעורר. איפה אני? רואה את חמותו מצד אחד, את חמיב מצד שני, ואומר, איך הגיעו לפה? איך הגיעו לפה? רק אתמול התפטרתי מהם, עכשיו באו עוד פעם. רואה את אשתו בתוך המטבח, אומר, מה, איפה אני? אומרת לו, אתמול אמרת לי שאם אני רואה חפץ בבית יקר, אני יכולה לקחת אותו. חיפשתי בבית, לא מצאתי בבית חפץ יותר טוב ממך, אז לקחתי אותך. הלכו בני הזוג, הלך להתפלל שחריס, גמרו להתפלל, נסו לרבי שמעון בר יוחאי, סיפרו לו בני הזוג הגרושים את הסיפור, אמר להם, תתחתנו מחדש, ואני מבטיח לכם שתיפקדו. אומר המדרש, ונפקדו. עד כאן הסיפור במדרש. אומר המדרש, ואלו ידבור עם קל והחוימר, ומה עם בשר ודם שאמר לבשר ודם שכמותו, אין לי חפץ בעולם טוב ממך. נפקדו, ישראל המחכים לישועת הקדוש ברוך הוא בכל יום. אם יאמרו לה הקדוש ברוך הוא, אין לנו חפץ טוב בעולם אלא אתה, על אחת כמה וכמה שנגאל. אם אדם יעמוד בתשעה באב, עת לבכות, אומר רש"י, תשבו. אם אדם לא יכניס את הצרות הפרטיות שלו, אם אדם לא יכניס את המצוקות שלו, הוא יחשוב על המצוקה של הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי חפץ אלא בך. ריבונו של עולם, אני יודע שאין לך כיסא לשבת. ריבונו של עולם, אני יודע כמה שמך מושפל בעולם. אני יודע כמה עיר האלוקים מושפלת עד שעוד תחתיה. אם תוריד מעות של תשוקה, ריבונו של עולם, אני כמו המים התחתונים, רוצים להיות לידך. רוצים את בית המקדוש, לא בשביל פתרון הצרות שלנו. רוצים שיהיה לנו את בית המקדוש, כדי ששמך יהיה שם, כדי שהשכינה תהיה שם. אם כך נתפלל וכך נבקש, בעזרת השם עוד השתה, נזכה לראות בבניין בית הבחירה במהרה בימינו אמן.